יאומן מה שקורה בבסיס הזה. ועוד יומיים לפני הביקורת של אלוף ברזני. פשוט ביזיון. ביזיון! חרפה! חרפה! אנדרלמוסיה! חרפה! החיילים שלך לא ניגשו עשבים, במרפאה התרופות מוכסנות לא לפי הפקודות, והשומר בשין ג' לא בודק אנשים בכניסה. לא בודק! אני באמת, אני לא אתפלא אם ייכנס לפה... ארנב. מה קשור ארנב, פנצו? לא, תראי, נכנס לפה ארנב. ארנב? ארנב בחדר אוכל? פייפר! פייפר! מה? מה זה? איך הגיע לכאן? ארנב! אני לא מבין את זה, מה עושה כאן ארנב? תגיד לי, פייפר, אנחנו בפרק של הקלה מאיסטנבול? לא. אז תחסוך ממני את המשחק הגרוע. פנצו, אני רוצה שתמלא תלונה עוד היום לכל מי שתפסנו. חייבים להחזיר את המשמעת לבסיס. עוד יומיים, האלוף הרזני בא לביקורת ואנחנו נתרסק. אין בעיה. וכך איתך את המחרסם. יאללה, בוא. מה אתה עושה? אמרת לי להביא את המחרסם. הארנב, פנצו, הארנב. הארנב זה גם פנצו? וואה, אנחנו משפחה ענפה. מה קורה? תגיד, באמת יש לנו פרווה דומה. אתה יודע שהייתי קטן, היה לי גם ככה לבן. הייתי בלונדיני עד גיל 7. מחנה אבא, סדרה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.